כל העוצמה שלו, מעביר את זה עכשיו לאמצע לקניקובסקי. קניקובסקי יכול לבעוט מפה, קניקובסקי! 1-0 למכבי תל אביב, ביתה אחת, שער אחד, מגע אחד של שחקן כל כך מוכשר, גבי קניקובסקי, מעלה כאן את הצהובים ל-1-0. שער נהדר של קניקובסקי, יופי של פעולה של קובה שהחלה אצל קובס, יופי של ביתה ממרחק. קוראים את אוהדי מכבי תל אביב ביציע, שמחים. קובס גם מתגבר על המגן שלו, גם עושה לקניקובסקי, קניקובסקי חופשי לחלוטין, בועט מ-25 מטרים, כדור אמנם לא חזק אבל מדויק, זינוק מאוחר של השוער האזרי, מכבי עולה ליתרון, יתרון די, אתה יודע מה, די טבעי, לאור מה שראינו למין פתיחת המשחק, שליטה מוחלטת של מכבי תל אביב על קר הדשא, מול יריבה אזרית בינונית במקרה הטוב. שלושה שערים בעונה שעברה היו לקניקובסקי ב...